אני חייב מהר, לעשות כמה יותר מהר, לאכול כמה יותר מהר, בשביל להגיע, כמה יותר, אני מאחר לנצל זמנים. אני מאחר לפגישה, וכל פעם אני מנסה לאכול, ולא מספיק. אני לא מספיק, אני מאחר. אז תאכל מהר. שלום לכולם, כאן שוב אביב ועומר, ואנחנו Healthy Skinny Twins. חברים יקרים, אנחנו רוצים היום לדבר איתכם על משהו מאוד חשוב, שהרבה מאוד אנשים לא מקדישים אליו מספיק תשומת לב, וזה אכילה איטית. בתרבות של היום אנחנו אוכלים פשוט יותר מדי מהר, ומה כל כך רע בלאכול יותר מדי מהר? mulai. אוקיי, אז חברים, יש כמה דברים שהלעיסה האיטית, לא רק אכילה איטית, אלא גם ללעוס את האוכל כמו שצריך, מאוד מאוד חשובים. ככה, דבר ראשון, בפה שלנו, ברוק שלנו, יש אנזים שנקרא פתיאלין. האנזים הזה מפרק פחמימות, סוכרים, עמילן, הוא מפרק אותם, והוא חלק חשוב מאוד בתהליך העיכול. אם אנחנו לא לועסים מספיק, אם אנחנו לא משאירים את האוכל מספיק זמן בפה שלנו, לתת לרוק לעבוד, הוא מגיע לקיבה, הוא מגיע למערכת העיכול שלנו, שהוא לא מפורק מספיק, ומערכת העיכול צריכה לעבוד קשה מדי. זה בעייתי, זה דבר ראשון. דבר שני לגבי אכילה איטית זה כמות האוכל. כשאנחנו אוכלים מהר מדי, אנחנו אוכלים ברוב המקרים, כמעט בכל המקרים, יותר מדי. וכשאנחנו אוכלים יותר מדי, אנחנו ממלאים מעבר למה שאנחנו צריכים את הקיבה. הקיבה שלנו עובדת בשני צורות, גם היא מעכלת מבחינה כימית, על ידי אנזימים, וגם מבחינה מכנית, היא נמעכת, ככה. ואנחנו, אסור לנו לאכול יותר מדי, כי אז הקיבה מלאה מדי ולא יכולה לעשות את העבודה שלה. כשאנחנו אוכלים יותר מדי, יש כמות גדולה מדי של אוכל, הגוף לא מעכל כמו שצריך, זה הופך לפסולת, וכל זה בגלל אכילה מהירה. דבר שלישי וחשוב, חברים, זה מנגנון הסובה. מהרגע שאנחנו מריחים את האוכל, מתחילים את התהליך של האכילה, המנגנון הסובה, הרגשת הסובה מגיעה אצלנו פחות או יותר אחרי 20 דקות. ולכן, אם אנחנו אוכלים מהר מדי, אנחנו לא שבעים, למרות שאכלנו כבר מספיק, ואנחנו מכניסים עוד ועוד ועוד, ושוב פעם אנחנו חוזרים לזה שאנחנו אוכלים יותר מדי. אם נאכל לאט ונלעס את האוכל שלנו כמו שצריך, הארוחה אומנם תהיה קצת ארוכה יותר, אבל נאכל כמות נכונה, האוכל גם יתעכל בצורה נכונה, הרבה יותר טוב, הרבה יותר בריא. אז חברים יקרים, איך אנחנו עושים את זה? נכון שזה מאוד חשוב לאכול לאט, אבל רובנו אולי לא רגילים לזה. אז יש לנו בשבילכם כמה טיפים של אלופים. דבר ראשון חשוב להבין שכדי להטמיע כל הרגל, אנחנו צריכים בהתחלה, בתקופה של פחות או יותר חודש, אנחנו צריכים להתכוון לזה. אי אפשר להגיד, טוב, נו, אני אחשוב על זה, צריך לחשוב על זה באמת, בארוחה, להתכוון לזה, אבל הנה 4 טיפים שיעשו לכם את העבודה קלה יותר. טיפ ראשון, תאכלו ביחד עם אנשים, בין אם זה עם משפחה, בין אם זה עם חברים, ככה, תוך כדי ארוחה אנחנו גם יכולים לנהל שיחה, וכשאנחנו מדברים, אנחנו לא לועסים, ולכן בין משפט למשפט אנחנו גם לוקחים ביס, וככה זה מעט לנו באופן טבעי את הארוחה. כמובן, מי שלועס, לא לדבר תוך כדי, שלא נבלע בטעות, שלא נשאף בטעות את האוכל, תעשו את זה גם בצורה בטוחה. זה טיפ ראשון. טיפ שני, תניחו את המזלג בין ביס לביס. ממש ככה. לא לאכול ביס ואז להכין כבר את הביס הבא בזמן הלעיסה, לא. לקחת ביס, להניח את המזלג או את הכף, ממש ללעוס 2 ידיים חופשיות לאט לאט, ורק אחרי שבלעתי, להכין את הביס הבא משמעותי. חברים, טיפ שלישי זה לקחת, בין אם אתם משתמשים בכף, אם אתם שותים מרק או אוכלים ארוחה אחרת, לקחת מעט על המזלג או על הכף, לא לפוצץ אותה ולהכניס, לפוצץ את הפה. כי כשאנחנו מפוצצים את הפה, גם אם אנחנו מנסים ללעוס כמו שצריך, אז הצד הזה לועס, ובינתיים הצד השני כבר בתוך הגרון שלנו, זה בעייתי. תיקחו מנות קטנות על המזלג, ככה תוכלו גם ללעוס את זה כמו שצריך בפה, תרגישו שזה ממש נהיה, הופך לממש עיסה, ורק אז לבלוע. טיפ רביעי, לעיסה. לא סתם קוראים לעיסה שלנו לעיסה, כי אנחנו אוכלים והופכים את המזון לעיסה. תלעסו הרבה. זה גם קשור למצב של הפתיאלין, של מה שאביב דיבר לפני זה. אנחנו צריכים לאכול, ורק כשהאוכל הופך לעיסה, ממש עיסה, בפה שלנו, רק אז לבלוע. ככה כל הארוחה תהיה הרבה יותר איטית, הרבה יותר טבעית והרבה יותר בריאה. חברים,
זהו זה, אלה היו 4 הטיפים שלנו. אם יש לכם טיפים נוספים שלכם על איך לאכול לאט יותר, תרשמו לנו ממש פה, מתחת לסרטון. וחברים, אהבתם את הסרטון הזה? זהו זה חברים יקרים, אנחנו נתראה בסרטון הבא.